שלום לכולם, למי שלא מכיר אותי, אני עמוס שחם, מנכ"ל חברת בואה אידיאז. ולמי שלא מכיר את בואה, אנחנו חברת פיתוח של פרויקטי ווב מכל הסוגים, עם פוקוס מאוד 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 חזק על אתרי e-commerce בכלל ועל אתרי שופיפיי בפרט. אנחנו עושים סדרה של אירועים ומפגשים לבעלי חנויות ללמוד יותר על היכולות של שופיפיי ועל היתרונות של שופיפיי גם מי שנמצא בשופיפיי לא תמיד מכיר ומשתמש. ובמקביל לאירועים אנחנו גם רוצים לעשות סדרה של סרטונים קצרים, כדי להנגיש לכם עוד יותר מידע בתדירות יותר גבוהה, ולהקל עליכם להיחשף לדברים חדשים שקורים גם בשופיפיי וגם באקוסיסטם של שופיפיי. את הסרטון הראשון אנחנו רוצים להקדיש לנושא ה-POS, Point of Sale, בישראל כמובן. עשינו על הנושא הזה מפגש לא מזמן, וגם הקלטנו אותו, ואנחנו נשים את הלינק לסרטון בתיאור של הסרטון הזה, אבל רצינו לעשות משהו גם יותר מהיר וקצר, וגם עוד קצת דברים שאולי כבר התפתחו מאז. בואו נתחיל ישר בהתחלה עם מה זה בעצם ה-POS. ובעצם זה שם של אפליקציה, אבל אנחנו מתייחסים לזה גם כשם של האופרציה, של שימוש, ביצוע מחירות בסניפים פיזיים, והיתרון הגדול זה שזה בעצם יהיה גם כן על השופיפיי שלכם, וכל מי שיש לו היום חנות יודע שבעצם הוא צריך איזשהו מנגנון מחירה נוסף לשופיפיי, ושופיפיי בעצם מבטלים את הצורך הזה על ידי כך שהם מאפשרים לכם להשתמש ב-POS. אז הלב של המערכת, של המנגנון הזה, זה בעצם האפליקציה, ונדבר עליה, אבל בחנויות פיזיות והדרישות שיש במחירה בסניפים פיזיים, הם בדרך כלל מעבר לאפליקציה. אני יכול לדבר על דברים כמו מדפסת לאישורי הזמנה, סורק ברקודים, בשביל שבמהירות לטעון את הפריטים שאנשים מביאים לקופה על הצ'קאוט של הקופה, ואם משתמשים בסורק ברקודים, אז מן הסתם צריך גם מדפסת ברקודים, ופתרון לברקודים, נדבר גם על זה. כמובן, אפשרות של סליקת כרטיסי אשראי, שזה אמצעי התשלום הפופולרי ביותר בחנויות, אבל גם מזומן, כלומר מגירת כסף, ועוד כל מיני דברים שיכולים לבוא מסביב. אז מעכשיו כשאנחנו אומרים POS, אנחנו מתכוונים לכל המנגנון. אגב, מאז שופיפיי הוציאו גרסה חדשה, ובעצם ה-POS אפשר להשתמש בו, הם מייעדים את ה-POS או לחנויות פיזיות, זה השימוש העיקרי שלו, או אולי לכל מיני צרכים של שימוש במשרד האחורי, בבק אופיס או במחסן, נדבר קצת על הדקויות האלה גם כן, אבל באמת שהמטרה העיקרית זה לשמש אתכם בחנויות. לכל מי שיש כרגע חנות פיזית, בטח יש איזשהו מנגנון שבו הוא בעצם עושה את המחירה ללקוחות שנכנסים לחנות, והחוויה גם של המוכר וגם של הקונה בחנות הפיזית היא קצת שונה כמובן, אפילו לא קצת, הרבה שונה מהחוויה שיש למוכרים ולקונים באונליין. שופיפיי, כמי שמתמקד בערוצי האונליין, ואגב, כמו שאתם בטח יודעים, לא רק באתר, אלא גם בערוצי אונליין אחרים שמתחברים לאתר, eBay ואמזון ואינסטגרם ופייסבוק וכו', הבינו שנכון להם כבר לפני כמה שנים להיכנס גם לנושא של החנויות הפיזיות. ובעצם הסיבות שגרמו להם להיכנס לנושא הזה, הם בעצם היתרונות מצד שני של אותו מטבע, שלכם להשתמש במערכות האלה. בעצם האלמנטים העיקריים ששימוש ב-POS פותר לכם, וזה בעצם הסיבה והיתרונות של ה-POS. מה היתרונות של שימוש ב-POS של שופיפיי? אז קודם כל אני חושב שזה ברור שאם יש לכם כבר היום מערכת בקופה, ויש לכם אתר אינטרנט שמבוסס על שופיפיי, ואולי אתם גם משתמשים בערוצי המחירה האחרים ששופיפיי תומך בהם, אז בעצם יש לכם שתי מערכות נפרדות. ומפה מגיע כל הבעיות מצד אחד, וכל היתרונות שיש לשימוש בשופיפיי. אחד, זה שזה יהיה מערכת אחת. אז יכול להיות שיש פה גם אלמנט של חיסכון כספי, אבל זה בטח מבחינת סרבול ומורכבות, זה פשוט הרבה יותר פשוט. יש רק מערכת אחת, לא צריך לנהל למשל את הקטלוג בשני מקומות שונים וכו'. מתוך הדבר הזה מגיעים בעצם היתרונות היותר גדולים ומסחריים ועסקיים. אז קודם כל, המלאי. הסיבה העיקרית, מספר אחד שארגונים פונים אלינו בשביל לעבור לשופיפיי POS, זה בגלל סוגיית המלאי. בעצם כשיש לנו מלאי בחנות, ובהרבה מקרים מהחנות הזאת, גם מהמלאי שלה, גם מספקים את ההזמנות של האינטרנט, אבל גם אם לא, גם אם יש מחסן נפרד ורוצים לעשות העברות ביניהם, אז בעצם צריך לנהל מלאי בשתי מערכות נפרדות, וזה כאב ראש מאוד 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 גדול, במיוחד למי שיש יותר מסניף אחד. בעצם בשימוש בשופיפיי POS,
בין אם יש לכם מיקום אחד ומחסן אחד שמספק את הכל, ובין אם יש לכם כמה, כי בשופיפיי יש את הפתרון של הלוקיישנים, אתם יכולים לנהל מלאי במקום אחד בלבד. ובעצם זה, אתם גם בעצם לא מנהלים כלום. זאת אומרת, שופיפיי כבר ידע כשיורד המלאי בגלל מחירה בסניף, הוא ידע כשיורד המלאי בגלל מחירה באתר, וזה הכל יתעדכן באופן אוטומטי. אם עכשיו מישהו קנה את הפריט האחרון במדף, זה אוטומטית ירד ממחירה באתר, שזה מדהים. אם כמובן תרצו שלא, אז גם אפשר לעשות, אבל בדרך כלל רוצים שכן. אז ניהול מלאי אחיד ומאוחד, וכפועל יוצא גם אוטומטי, זה יתרון ענק לשופיפיי POS. אבל אפשר לחשוב על עוד יתרונות. למשל, יתרונות שיווקיים. מי שיש לו סניף בטח יודע על הכאב ראש של מחירה של כרטיסי גיפט קארד, שבעצם הקופה הפיזית יודעת אולי, במקרה הטוב, לכבד כרטיסי גיפט קארד מסוג מסוים, הכרטיסים האלה מן הסתם לא יתמכו באתר. וההפך, הגיפט קארדים של שופיפיי שאפשר למכור ולהשתמש בהם באתר, לא יכובדו בקופה, ואז יש כל מיני טריקים שאפשר לנסות לעשות, ואף אחד מהם לא מושלם. בעצם כשעוברים לשופיפיי POS, גם הגיפט קארדים וגם הקודי קופון, שעוד לא דיברתי עליהם, אבל זה באותה מסגרת, יכובדו ללקוחות גם באתר וגם בסניף, ואם יש יותר מסניף אחד. וזה פשוט פותר את כל הסוגיה הזאת של הגיפט קארדים. אנחנו מאמינים שגם מייצר הרבה יותר מחירות בצורה כזאת, כי מישהו שיודע כשהוא בסניף, שהוא יכול עכשיו לקנות גיפט קארד, והוא לא יצטרך לבוא שוב לסניף כדי לממש אותו, יש סיכוי יותר גבוה שהוא יקנה אותו, וההפך. יתרונות נוספים, אתם כמנהלים של כל המערך הזה, תוכלו במקום אחד שנקרא שופיפיי, וכולכם בטח מכירים את המערכת דוחות והאנליטיקה של שופיפיי, לראות את הנתונים מצד אחד בצורה מרוכזת, כלומר, כמה מכרתי בכל החודש, אני לא צריך לחבר מפה ומפה, וגם כמה מכרתי מפריט מסוים. לא משנה כרגע אם זה היה בסניף או באתר, או אם יש לי יותר מסניף אחד. זאת אומרת, אני יכול לראות את המידע בצורה מרוכזת. כמה מחירות הלקוח הזה קנה ממני, ואז יכול להיות שזה גם בסניף וגם באתר. יכול להיות שאתם לא יודעים, אבל יש לכם לקוחות שהם VIP כאלה, אבל אתם רואים אותם בצורה נפרדת ואתם לא שמים לב. אז דוחות מאוחדים, ומצד שני, כמובן, האפשרות לפלטר ולנתח את זה כן לפי אונליין ואופליין, ואם זה אופליין אז סניף אחד או סניף שני וכו'. וזה פשוט ייתן לכם תמונה הרבה יותר נוחה וקלה לבדוק את הביצועים שלכם ולקבל החלטות על בסיס זה. בנוסף, אל תשכחו ששופיפיי גם מביא לכם המון אינסייטס על בסיס המידע שהוא צבר. מי שמכיר את עמוד הבית של האדמין ועוקב אחרי זה רואה שיש כל מיני הצעות ששופיפיי מציג, ואם הוא ידע גם על המחירות באופליין, אז הוא יוכל לתת לכם טיפים הרבה יותר טובים. בואו נדבר עכשיו על הזמינות של הפתרון הזה בישראל. יש איזה מין סטיגמה כזאת שזה לא אפשרי בישראל ולא זמין בישראל, וזה כמובן לא נכון. גם אמרנו את זה במפגש הקודם, גם הדגמנו את זה, וגם הראינו חלק מהלקוחות שמשתמשים בזה. כמובן שמאז יש כבר יותר. ובאמת המוצר הזה, גם האפליקציה, שהיא בסך הכל אפליקציה, אז בוודאי שהיא זמינה, אבל גם המערכת זמינה בישראל. יש כמובן, כמו בשופיפיי באתר, יתרונות למי שנמצא בחול, כי אז יש יותר דברים שעובדים, ובישראל חלק מהדברים האלה לצערנו לא עובדים. כולם יודעים על הסולק של שופיפיי, או אפילו לא של שופיפיי, סטרייפ נגיד, שלא זמין לנו בישראל. אז הפתרון זמין בישראל ועובד בישראל, ובהצלחה רבה ולשמחתנו, ואנחנו גם לא מתפלים, אבל האנשים שבאמת עברו ל-POS לא מבינים איך הם לא עשו את זה קודם, ואיך הם יכלו להתמודד עם כל הבעיות של שתי מערכות נפרדות קודם. ולנו יש את כל הידע. תראו, כמו שאמרתי קודם, ה-POS זה בעצם מערכת מורכבת מכמה רכיבים, וההתאמה של המערכת הכוללת לכל עסק ועסק היא שונה. יש עסקים שעובדים בצורה א' ובצורה ב' ובצורה ג', וכמו שכבר אמרתי, ההטמעה של הפתרון תלויה גם איך אתם עובדים במחסן, בלוגיסטיקה, איך התצורה שלכם, כן ברקודים, לא ברקודים, וגם כמובן איך אתם רוצים לעבוד מבחינה שיווקית ועסקית. וכל שיקול כזה יכול להשפיע על הרכיבים שאנחנו נרכיב לכם במערכת שנקראת POS. ולשמחתנו אנחנו כבר צברנו המון ניסיון עם סוגים שונים של עסקים בפתרון הזה, וגם חשוב לציין שיהיו גם עסקים שמסיבות כאלה ואחרות אנחנו נגיד להם, לצערנו, זה לא מתאים לכם. זה לא קורה הרבה, אבל זה קורה. אנחנו כמובן גם אומרים את הסיבות,
וגם כמובן שהדברים האלה משתנים. יכול להיות שיש איזושהי סיבה מסוימת שבגללה POS לא מתאים לעסק מסוים, אבל אחרי כמה חודשים שופיפיי משנים משהו ופותרים איזושהי בעיה שהייתה שם, ופתאום זה כן אפשרי. וכמובן שאם יש איזה שהם חסרונות לעסקים מסוימים בשימוש ב-POS, אז בסופו של דבר זו החלטה של בעל העסק להשוות בין היתרונות שהוא מקבל מה-POS לבין החסרונות שזה יביא לו, ולשמחתנו לרוב העסקים שפנו אלינו עד היום זה לגמרי התאים וגם אפילו לא היו חסרונות. לגבי תהליך המעבר לשופיפיי POS, אז בעצם זה מתחיל משיחה שאנחנו נעשה ביחד, אנחנו נבין בצורה ראשונית איך אתם עובדים, בסוף למרות מה שאמרתי לפני דקה, על ההתאמות שצריך לעשות, בסופו של דבר יש איזשהו מתווה קלאסי שרוב העסקים עובדים בו, ואנחנו נדאג לוודא האם אתם נמצאים במתווה הזה, ומה בכל זאת יש מקומות שאולי אתם צריכים איזשהו מענה ייחודי לכם, וזה יהיה בשיחה הזאת. אחר כך אנחנו נבוא בהתאם להחלטות שקיבלנו על אותו רכיב, כן סורק, לא סורק, כן מדפסת, לא מדפסת, כן קופה, כן מגירת כסף וכו'. נבוא עם הציוד ונתקין אותו אצלכם בחנות, ואם יש לכם יותר מאחת אז נבוא לכל אחת מהחנויות ונתקין. וכמובן שנדריך אתכם ואת הצוות שלכם איך להשתמש ב-POS. מצד אחד זה מאוד ידידותי ואינטואיטיבי, ולכן ההדרכה היא יחסית קלה ומהירה, ומצד שני, וזה בטח אתם יודעים גם מהאתר, מהמערכת אתר של שופיפיי, לבוא ולעשות שימוש ביכולות הבסיסיות זה מאוד קל ומהיר. יש הרבה מאוד ערך ויתרונות במערכת הזאת, היא מאוד מאוד עוצמתית, והתהליך שאנחנו עושים זה לא להפיל עליכם את הכל המידע והחומר המתקדם במפגש הראשון ובשעה הראשונה, אלא לתת לכם קודם כל להתחיל להשתמש במערכת, לחוות אותה, להתנהל איתה, ואחר כך להתחיל לספר לכם גם על היתרונות הנוספים, שגם כבר קיימים וגם כל הזמן יוצאים ומתעדכנים בשופיפיי. אז כל מי שהנושא הזה מעניין אותו, מוזמן לפנות אלינו, להתייעץ, לשאול, אתם לא חייבים לקחת את זה, אם אתם רק רוצים להתעניין בזה ולשמוע על זה עוד פרטים, ואנחנו פה בשבילכם. תודה.